שלא ירצה דבר. אם לא עוצר בבור שכר, אז פעם גם דרמה פחות יקר. שמה בכלל? חסר יחוד סמלי פשוט, אפילו שטות. הבקחל, כל כך עפשן, שככה לא עזוז מכאן. קמצוץ של כלום פשוט סמלי, ואז סוף סוף תניח לי. כן, בדיוק, קמצוץ של כלום קוצו של לוט קיבלת שהוא חברי קטן, אבל שכר, בבקשה כיפול. רק בחר. וכאן ביחד הזדקן. אבל היא תיתן, אולי רק... כן! ובכן נחשוב, אולי חסר לי רק איזה יצור אחר, שירח לי לחברה. מודה זהב. סיפור שירה, או ארנבון חמוד סחור, אבל כל כך קשה לבחור, ש... מה? טוב, הוחלט. אני אדרוש את הזריזה של לפגוש אותה ראשון עם שירתך אל הארמון ובני ביתך. אבוי, ראשון ימוץ אליי הכלב, פזיזי בוודאי. כלבי הטוב והאהוב ילך עם הכיפות בלי שום. הלב נחמץ. מצד שני זה כתולי וגם צני, אלא כיפול יציאוני. בסדר טוב, אני מרגיל וגם שמיים לי עדים. את הראשון אשר יקים, יפגוש אותי על סף ביתי, נראה את הם כמתנתי. ובכן, ראי, נהיה שלום, תמיד אזכור כבר בחום. שכחתי! רק דבר אחד, מה שמך, כיפול נכבד בשמי? קצקץ ברקת. נשימה מרוב פליאה, זה רק אתה, תשעה באב.
דורגת בשלומי! ההומור שלי עבד! תניחו לי להיות לבד! זוכרת את ביתי? היא השיבה לי לביתי? כן, בוודאי, וכי אשכח כזה יום חג. היה זה כך, קצקץ ברקת העצים, מלמד מאוד חייצים. אם רק סחבתי נכונה, ממש היום, לפני שנה. כן, כך סיפרתי שוב ושוב, אבל דבר אחד חשוב, כגון היתר. עוד היום, אך לא גיליתי עד היום. עכשיו אבי תסביר לי, איך זה קשור אליי? ששבתי אז לפני שנה, ולא הצעתי מתנה. קצקץ סירב בכל תשלום, ולא הסכים לקחת כלום. בסוף, חצי בצחוק, ומזמין דבר מאוד סמלי, את מי שיקדם פניי ראשון שיתקרב אל הארמון. אני עצמי בתקשורתי, נתתי לו לחילתי, וראשון לא תיברך את כל דעת בעצמך.